פלא טבע, מדור מה בחוברת. מה בחוברת הוא למעשה תוכן העניינים של החוברת, ולכן הוא פותח כל אחת מחוברות פלא טבע לכיתות א' וב'. תוכן העניינים החזותי משקף את אחד העקרונות המרכזיים של פלא טבע, שבו הילדים במרכז. באמצעות מה בחוברת מתעוררים העניין והסקרנות של הילדים, ועוד לפני הדפדוף בחוברת עצמה, כבר נוצרת אצלם זיקה ראשונית לנושאי הלימוד. איור תוכן העניינים מכיל רכיבים הקשורים לנושאי הלימוד שבחוברת. במדריך למורה תמצאו הנחיות כיצד להשתמש במדור זה כדי לעורר את הילדים הנאה ללמידה וגם הנאה מהלמידה. לפניכם מה בחוברת מתוך חוברת בעלי חיים לכיתה א'. שימו לב שעל האיור מונחים שמות הפרקים, כאשר כל פרק נמצא באזור המתאר אותו או קשור אליו. שאלו את הילדים מדוע שם הפרק מונח באזור זה של האיור. התמקדו בפרטים מסוימים שבאיור ושאלו איך לדעתם הם קשורים לנושאי הלימוד. בכיתה א', עמודי מה בחוברת מזמנים עבודה עם כדור השאלות, שמופיע משמאל למטה. עוררו את הילדים לומר מה מסקרן אותם ומה הם היו רוצים ללמוד בנושאים אלו. בהצלחה!